לפני כשנה היה לי העונג לארח כאן במופע הזה את מני ג'קובסון, שהחליט לעשות קאמבק ולכבוש שוב את המצעדים, ומאז אנחנו עובדים יחד, הוא כבר יותר מ-150 משמעות, 12 רעיונות רדיו, והסינגל השני עכשיו האחרון שיצא ולא מפסיקים להשמיע אותו, הוא קולות של אהבה. והוא עשה אותו בדואט עם אורן רון. אז אני רוצה להזמין את מני ג'קובסון לבמה עם אורן רון, בשיר הזה שהולך ומסתמן כלהיט, קולות של אהבה. את המילים כתב אבנר שלו, אני הלחנתי. זכיתי להלחין אותו. לפעמים אני אומר הכל וזה פוגע, לפעמים אני לבן שוטה מתקרקע, לפעמים אני מבקש להצטער, אך אינני נוגע, אינני נוגע. מנסה ללמוד איתך הכל אך לא תמיד יודע, לפעמים אני מקשיב אבל לא שומע, לפעמים אני מושיט לך יד ויתקרב, אך לא נוגע, לא, לא, אך לא נוגע. עכשיו קולות של אהבה נשמעים בך, מוהד אופי נשמע קול על בוט לבך. אתה עכשיו יודע כי זכית להרגיש את ניגוני האהבה של אישה ואיש. תודה רבה למני ומורן.